גם התחלתי לדבר על אי ספיקה של צוואר הרחם, cervical insufficiency בהיריון, הדבר יגרום בסופו של דבר ללידה מוקדמת סביב הטרימסטר השני, ואתם תראו שלא כזה קל להבחן את הדבר הזה, גם לא כזה ברור שיש לאישה את הדבר הזה, וזה לפעמים קצת לי נראה כמו הבחנה שהיא קצת קשה להגעה אליה. בכל אופן, אנחנו מדברים על קיצור וצוואר הרחם שלא מצליח להחזיק את התינוק, ובטרימסטר שני, טרם המועד מן הסתם, נולד תינוק חי. אבל די קשה לדעת מי תעשה את זה, אתם יכולים לראות שהשכיחות גם מאוד משתנה. אז מה האתיולוגיות? האתיולוגיה לא כזאת ברורה, יש כל מיני ריסק פקטור שמכניסים, אתם תראו שגם ריקרנס לא כזה ברור, שימו לב שמתחת 30% ריקרנס או פטלוס בעקבות cervical insufficiency, אבל בעיקרון הרעיון של cervical insufficiency שזה נובע ומגיע ל-live fetus, לעוברים חיים, כן, נשים לב לזה. בכל אופן, לא כזה ברור למה זה קורה, שמו כל מיני ריסק פקטור שקשורים לבעיות מבניות, אתם רואים כל מיני מחלות שהן מחלות רקמות חיבור, שיכולות לגרום לזה שהצוואר הרחם לא יהיה מספיק חזק, אולי יהיה גמיש מדי. כל מיני פעולות שנעשו על צוואר הרחם, בין אם זה ביופסיות, או cervical laceration, או rapid dilatation בעבר, שהיום כבר לא ממש עושים את זה, וגם אם היה את זה בעבר, או היה דברים של עיבוד עוברים בטרימסטר השני, שוב פעם, בדרך כלל זה life fetus. הסימנים לא כאלה ברורים, זה יכול להיות די אסימפטומטי כזה, שהיא פתאום יולדת לה בטרימסטר השני, בלי איזו סיבה ברורה, וגם יכולים להיות כל מיני סימנים מאוד לא ספציפיים, הם מדברים פה על כל מיני vaginal pressure, bleeding, spotting, כאבי בטן לא ברורים, כאבי גב, הפרשות, לא כזה ברור. בכל אופן, ההבחנה איך? במי שחושדים בה, כן? למשל אישה שהיה לה מעל שתי הפלות בטרימסטר שני, אז עושים אולטרסאונד בדרך כלל, סביב שבוע 15-16, ואז מחפשים את אותו צוואר רחם קצר, מורחב, שיכול להעיד על הדבר הזה. מה אפשר לעשות? אז אפשר לעשות צרקלאז'. מה זה צרקלאז'? זה מה שאתם רואים פה בתמונה, שלוקחים תפרים ותופרים את צוואר הרחם בתפרים לא נספגים, וככה מחזקים אותו. עושים את זה בסביב הטרימסטר הראשון, יש כל מיני יוצאי דופן שעושים להם לפני 24, אבל לא משנה. אתם רואים שיש אינדיקציות ממש לצרקלאז'. אתם יכולים לראות שאלה הקריטריונים לעשות צרקלאז', ואם עובדים לפי הקריטריונים האלה, אז גם לא נראה שהם ממש מפספסים נשים שלא צריכים. אז אם יש לה היסטוריה שמעידה שכנראה יש לה, אולטרסאונד לפני שבוע 22-24 שמעיד על מה שאמרנו, על אותו קיצור, הרחבה והכל, והיסטוריה של פריטרם דליברי. אוקיי. אז הצרקלאז זה עיקר הטיפול, וגם מדברים על זה שנותנים להם לנוח, וכמובן אם חושדים בזה שיהיה פריטרם לייבור בשבוע 22-23, נותנים סטרואידים כדי להבשיל את הריאות יותר טוב. אוקיי, אתם יכולים לראות פה שמדברים על האבידנס שפריטרם אין וומן היא שיש להם היסטורי של אדיופדיק פריטרם דליברי עם צרוויקס שהוא מתחת לשני סנטימטר, 2.5 סנטימטר מדברים פה, אתם רואים? אז בקיצור, צרוויקל אינספישנסי היא ספיקה של צוואר הרחם, גורם ללידות סביב טרימסטר שני, מן הסתם זה פריטרם, זה יכול להיות ממש אסימפטומטי ופשוט לידה, וזה יכול להתבטא בכל מיני סימנים, סימפטומים לא ברורים. אתיולוגיה לא ברורה, יש כל מיני ריסק פקטורס, ובהתאם לחשדות, אז כדי לאבחן עושים אולטרסאונד סביב שבוע 15-16, כדי לאבחן, רואים צוואר קצר, מורחב, וכדי לטפל בטרימסטר הראשון, אם חושדים בזה כבר, אז אפשר לעשות את צרקלאז', כן, לפי האינדיקציות, לפי האולטרסאונד והכל. טוב, האמת ששבוע כזה מוארך, אז זה כבר נשמע כמו טרימסטר שני. אתם אומרים לו שצרקלאז' is done during the first semester. טוב, בכל אופן, הרעיון לעשות צרקלאז' אם חושדים בזה, ויש ממצאים אולטרסונוגרפיים שמתאימים לזה. וזה הכל. זה הכמה מילים על cervical insufficiency, אי ספיקת צוואר הרחם בהיריון. תודה רבה לכם, יש תיקונים בבקשה לכתוב, קרדיט למרק, תודה רבה לכם, זה אפשר למצוא באינטרנט וזה הכל.